אני קצת משחקת בה, אבל... יפה, תגיד תודה, נכון? היא אומרת תודה. אין דבר. הנה היא אמרה. אני לא יכולה להחזיר שירה. שירה שנייה. שירה. הנה היא רוצה לתת לך בחזרה את העוגה. לא יכולה לשמוע את התינוקת היום. אחר כך אני אתן לה והיא תשחק ואחר כך תיתן לי, טוב? טוב. רגע, אני צריכה זה ששאלת לפרסית שם. איפה כדור? שירה, הנה היא רוצה לשחק איתך עם הבובה. היא הביאה לך את הבובה בחזרה? נו, לכו תשחקו ביחד. איך קוראים לך? גם את שירה. שירה ושירה, תשחקו ביחד? כן? עשה שוב. לא תעירי, עשה בצד. זה בפנים. הנה, נתתי לו קצת סירופ כאילו ועכשיו אני הולכת. מה נתת לו? סירופ? למה הוא חולה? כן, הוא היה חולה. עכשיו הוא בריא. עכשיו הוא בריא? כן. איזה יופי. איך קוראים לו? הוא תינוק. איך קוראים לתינוק? הוא עדיין לא. הוא נולד, אני לא... עוד אין לו שם? לא, מה?
אבל את צריכה לתת לו שם. אני רוצה לראות רגע את